רבי יעקב יוסף מפולנה, שנקרא בעל התולדות יעקב יוסף, היה מהתלמידים הראשונים של בעל שם טוב הקדוש, ובספר שלו תולדות יעקב יוסף הוא כתב את דברי קודשו של הבעל שם טוב הקדוש. אנחנו שואלים, אנחנו בדיוק עכשיו אחרי החגים, אחרי תקופה של החגים. החגים נגמרו, איך אנחנו מצליחים לחזור לשגרה? אז כותב רבי יעקב יוסף, אינה דומה ישיבה בסוכה תחת ענני הכבוד לעבודה משרדית. בכל מקום עבודה וגם בחיים האישיים, חוץ מענני הכבוד יש כמובן גם עננים שחורים, המינוס חוגג, הבוס בעבודה הוא קשוח, הילד עושה בעיות, יש בעיות עם האישה, יש כל מיני דברים. איך הידיעה של וימינו תחבקן של חג הסוכות, היא הופכת את העננים השחורים של החיים שלנו לעננים של כבוד? התולדות עונה על זה במשל שהביא הבעל שם טוב הקדוש. אומר משל למלך אחד שמשל על כמה מדינות קרובות ורחוקות, ורצה לבדוק אם בכל המדינות עובדים אותו. שלח המלך את אחד מהעבדים שלו לאותם המדינות, ושינה עבד את הבגדים ואת הלשון שלו, ואמר שהוא מלך, והוא רוצה להילחם עם המלך שלהם. והיו מדינות שנלחמו נגדו, והיו מדינות שאמרו לו, אין צורך להילחם, אנחנו נהיה עבדים שלך. עד שהשליח הגיע לאחת המדינות, שהיו בה חכמים גדולים, והם חקרו, והם מיד הבינו את העניין שהוא בסך הכל שליח. יצאו החכמים לשליח, אמרו לו, חביבי, אנחנו מבינים שאתה רק שליח. הדבר, ויטב בעיניו הדבר, והוא פנה לדרכו. הנמשל מובן, אומר התולדות יעקב, היצר הרע זה רק שליח של המלך לפתות את האדם. זה מוזכר בזוהר הקדוש בפרשת תרומה. יצר הרע הוא עבד נאמן למלך. הוא נמנם קצת בחג, הוא מילא מצברים, והוא התעורר לפעולה. המטרה שלו זה לרוקן לך את המצברים, ובמהירות. להשכיח ממך את הרגשת הדבקות שהייתה בחגים, ולהעמיד את האדם בניסיון שיסתיר ממנו את המציאות האלוקית. הקדוש ברוך הוא מעמיד אותך בניסיון כדי שאתה תזכור שענני הכבוד שהיו איתך בחג הסוכות, הם לא עזבו אותך, הם לא הלכו. וימינו תחבקני, וימינו זה הסוכה, זה הסוכה שיש בה שני דפנות ואמה, כמו הימין שלנו, שני דפנות ואמה. וימינו תחבקני, החיבוק של הסוכה הוא לא נגמר, הוא הזכיר את הדבר שנקרא רשימו, רושם. ענני הכבוד ממשיכים ללוות אותנו בתודעה. אם נחשב, נגלה שבחיבוק ידו של בורא עולם, היא הייתה גם מאחורי הגב שלנו. מה העניין, מה ההבדל? כשהחיבוק הוא מאחורי הגב, אנחנו לא רואים את היד, אנחנו רק מרגישים אותו. ממש כמו במצב של ניסיון שיש הסתרה. הקדוש ברוך הוא מחבק אותך, אבל היד שלו נמצאת מאחור ואתה לא רואה אותה. היא קיימת, ועדיין מחבקת אותך, פשוט אתה לא רואה אותה. אומר התולדות יעקב יוסף שקיבל מהבעל שם טוב הקדוש, כל צער גשמי או רוחני שיש לאדם, הוא לבוש שמסתיר את הקדוש ברוך הוא. אם האדם יזכור את זה, אז מה יקרה? ונתבטא לצער וכל גזרות רעות. כמה פשוט, כמה קשה. הקדוש ברוך הוא מכניס לחיים שלנו כל מיני סוגים של פרעו. מה זה פרעו? פרעו זה פה רע, אבל פרעו גם יכול להיות פה ער. הפה יכול להשתלח בעקבות הניסיון שאתה עובר. הפה גם יכול להיות ער, ערני לכך שיש פתרון. מה הפתרון? להתפלל ולצעוק לקדוש ברוך הוא. זה ניסיון. כשמתפללים, הקדוש ברוך הוא מסיר מהאדם את ההסתרה והישועה בה, ואתה מגלה שפרעו היה בעצם הדרך להוציא אותך ממצרים למצב של גאולה. אומר הבעל שם טוב הקדוש, יש ה' אלפים. מה זה ה' אלפים? חמש פעמים את האותיות א' בשירת הים. אמר, אויב, ארדוף, אשיג, אחלק. בתחילת כל מילה, האות א' מופיעה, חמש פעמים רצופות. אמר, אויב, ארדוף, אשיג, אחלק, שלל. בתוכם, מה מסתתר באלף הזה? בתוכם מסתתר אלופו של עולם. הוא נמצא בתוך הניסיון, רק הוא בהסתרה. אומר התולדות יעקב יוסף, כשיש לך איזה פרעו עודף אחריך, הפתרון הוא, ולא משנה איזה פרעו, ויצעקו אל השם. כשאתה תצעק, קדוש ברוך הוא יושיע אותך. כותב הבעל שם טוב הקדוש לבן שלו צבי הירש באיגרת, שיש שני סוגים של יראות. יש יראת העונש, יש יראת אהבה. מה זה יראת העונש? יראת העונש זה יראה חיצונית שהיא גורמת לעצור ולבדוק את המעשים שלנו ולתקן אותם. יראת אהבה זה יראה פנימית שהיא הופכת לקניין, ואז פחות אנחנו נצטרך להשתמש ביראת העונש שהיא חיצונית. מתאר הבעל שם טוב הקדוש באיגרת, ששליח המלך מביא לאדם איגרת מהמלך, והאדם רואה את הכתוב באיגרת ומפחד מהשליח. ואומר על זה הבעל שם טוב, אתה לא צריך לפחד מהשליח, שהרי הוא רק שליח של המלך. אין לו שום ממשית עצמו בפני עצמו, אין לו שום ממשות עצמית, אין לו שום דבר. ולכן מי שמפחד מהשליח הוא טיפש. מה יעשה? ילך למלך כדי לרצות את המלך. ואם השליח הגיע לבשר דבר טוב מאת המלך, אומר הבעל שם טוב הקדוש, באהבה טיפש מתענג עם שלוח וחכם
הוא תופס את השורש. השליח הוא כלום. השליח הוא אוויר. תפנה למלך ותרצה אותו. ואולי כשהמלך כועס, אז צריך ללכת לרצות אותו. ויתכן שהייתה במילה לרצותו, התכוון הבעל שם טוב הקדוש במילה לשון של רצון וכיסופין לחזור ולהתקרב למלך, לרצות את המלך. החכם מה הוא עושה? הוא תופס את השורש, הוא תופס את האיגרת, הוא תופס שזה מהמלך המשלח. ממשיך הבעל שם טוב הקדוש באיגרת ואומר, משל היולדת שיש לה צירי לידה, אם היא תלך למקום אחר, האם היא תיפטר מצירי הלידה? ממש לא. היא תלך, הצער הולך איתה ואחריה, אוי ואבוי, איפה שהיא תלך, יש לה צער לידה. והעצה יעוצה, שיתפלל לקדוש ברוך הוא, שיתפלל להשם יתברך, ויפטר מהצער. וזה מה שכתוב, מן המצר קראתי יה, ענני במרחביה, וזה מה שעשו בני ישראל, והנה מצרים נוסע אחריהם, אז הם הבינו את זה, לכן מה הם עשו? ויצעקו בני ישראל אל השם. מה התוצאות של הצעקה? כי כאשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. ולכן מה כתוב? כתוב פרעו הקריב. מה זה פרעו הקריב? הקריב מלשון קירב. פרעו קירב את עם ישראל לאביהם שבשמיים. זה פרעו הקריב. כל פרעו שנשלח לחיים שלנו הוא רק שליח של ההשגחה העליונה, כדי לקרב אותנו לאבינו שבשמיים. כמו פרעו אז, גם פרעו היום. כל סוג של פרעו שנשלח אלינו את השם יתברך, יש לו מטרה אחת, לקרב אותנו. פרעו הקריב, לקרב אותנו לאבא שבשמיים. אומר התולדות דבר מדהים. האויב הוא הופך לאוהב. דווקא האויב הכי גדול שלך, הוא הופך להיות מה? להיות האוהב שלך. בזכותו אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא, ואתה מתפלל אליו, ובזכותו בסופו של דבר אתה נושע, ובסוף בזכותו אתה עוד תגיד שירה. כל מה שרודף אותך, בזכותו אתה עוד תגיד שירה. כמו שבני ישראל בסופו של דבר, אחרי שמצרים רדפו אחרי, מה הם אמרו? הם אמרו את שירת הים. ובלשון קודשו של התולדות יעקב יוסף, הוא כותב ככה, שהיו סבורים בגלות מצרים שהוא אויב, ועכשיו שהרגישו שהוא עצם התברך, נעשה מן אויב אוהב. וזה עצמות הגאולה, והוא בכל אדם ובכל זמן. אומר רבי יעקב יוסף, שמצרים רודפים אחרי כל אדם. כל קושי והסתרה שיש לאדם בחיים שלו, זה גלות מצרים. זה פשוט גלות מצרים כפשוטו. כי אתה נמצא במצב של חושך וגלות והסתרה, ויש רק פתרון אחד לדבר הזה. מינה מצר קראתי, יא, ענני במרחביה. תצעק לקדוש ברוך הוא. מה יקרה בסוף? ענני במרחביה. ובצר הרחבת לי. הגאולה תגיע דווקא מהצר, דווקא תגיע מהצרה בעצמה. יש לך צרה, בעזרת השם, היא תהיה לך הרחבה. תצעק לקדוש ברוך הוא, מי שהצר לך וגרם לך להרגיש בגלות, הוא זה שיוצר לך את השירה של החיים שלך, את שירת חייך. הגלות יוצרת שירה עד ימות המשיח. אומר התולדות יעקב יוסף, שזהו הגאולה עצמו והבן. צרה שלך זה הגאולה שלך. אז אתה כבר יודע מה לעשות, כשמצרים רודפים אחריך, כשפרעה רודף אחריך, ואיך להפוך את העננים השחורים של החיים שלך לענני כבוד. זה סוד הגאולה, ושיהיה לנו בהצלחה בעזרת השם, זה לעילוי נשמת בעל התולדות יעקב יוסף, רבי יעקב יוסף מפולענה, שהלילה זה יום ההילולה שלו, זכותו תגן על כל עם ישראל, ונזכה בעזרת השם כולנו לצאת לשגרה טובה ומבורכת, בעזרת השם לשנה טובה ומבורכת, לשנה של בשורות טובות לנו ולכל עם ישראל.